בדרך מרקיאביק לשולש הזהב, בדרך לתינגברליר, שם נוסד הפרלמנט הראשון בעולם. משטחי הטורמוסים לא יאומנו ממש. אנחנו נמצאים למעלה פה על התצפית, על השבר של הדוחות הטקטוניים. זה השבר הטקטוני, כאשר מצד שמאל זה הלוחות האמריקאים ומצד ימין זה הלוח האירופאי. אפשר לראות את הכפר סנורבוד, פה קם הפרלמנט הראשון ב-900 ומשהו. הכנסייה של היישוב. הכנסייה הזו היא מ-1907 של הכפר הקטן הזה. כנסייה הקטנה הזו. Так на правда и смотрите, вообще били еще на эти кто, а то первый путь не прикинь. За атар кейса. Это что я сказал? אנשים מחכים שהגזר יתפרץ, הוא נותן יריקה בלי שום מטרה מראש. בדיוק 2 דקות. ליטל גייזר. זה הגולפוס. כל זווית, יש פה מבט אחר לגמרי על הכל. החלק העליון, שמהם לא נופלים המים. זה מכתש כרית, אחד המכתשים הכי עתיקים שיש להם באיסלנד.